כשנתפס לנו שריר, האינסטינקט הראשוני שלנו הוא לתפוס את המקום ולהחזיק אותו. במקביל, ובלי שום קשר, שיטת הריפוי האנרגטי הקרויה רייקי טוענת שכאשר אנחנו מניחים יד על איבר מגופנו, אנחנו למעשה מזרימים אליו אנרגיה, והיא זו שעוזרת למקום להירפא. אז אולי האינסטינקטים הראשונים שלנו הם בעצם הבסיס לרייקי? בואו נבין מה זה רייקי, ואז נדע. שוב בוקר טוב, ליבי ידידיה. בוקר טוב. מה את אומרת על הרעיון הזה? מה אני אומרת על הרעיון הזה? שכשנתפס שריר זה שאנחנו תופסים את המקום. זה קשור לרייקי? זה בהחלט קשור לרייקי. זה האינסטינקט הראשוני שלנו לא רק לתפיסת שריר, גם כשאנחנו מקבלים מכה, או כשהילד שלנו מקבל מכה, אנחנו ישר מניחים את הידיים על המקום הפגוע. חום הגוף שלנו, האנרגיה הזורמת בנו, זו אנרגיית החיים, זורמת בכל אחד ואחד מאיתנו. לכן האנרגיה היא זמינה לכל אחד ואחד, וכל אחד יכול בעצם לממש אותה. אז מה זה בעצם רייקי? אז רייקי בעצם זה שיטת טיפול במגע. טיפול במגע לא אינטנסיבי. הנחת ידיים, תביאי לי את היד שלך. בשמחה. נמשיך. הנחת ידיים על גוף המטופל. השיטה היא זמינה, כמו שאמרתי, ואפשר להשתמש בה גם ביום-יום. כמו שאני ואת כרגע, עכשיו, במשרד, למישהו כואב הראש, מניחים את הידיים על הראש שלו. כמובן שמטפל רייקי יכול להזרים אנרגיה חזקה יותר ולאפשר את הטיפול. זה מרגיש משהו? את שמה עליי עכשיו ידיים, אבל את אנחנו מדברות ואת לא ממש חושבת עליי ברגע זה, או שיש לך חלוקת קשב מעולה. לא, אני לא חושבת עלייך כרגע ברגע זה, אבל אני כן מכווננת לאנרגיה. זאת אומרת, כרגע שאני מניחה את הידיים, האנרגיה יוצאת ממני תוך כדי. אני לא חושבת עלייך ברמה הטיפולית, כי אני לא מתכווננת לטפל בשום דבר ספציפי כרגע שנתבקשתי. יש במה. אבל יש במה. נשמח תמיד. בכל אופן, רק כהדגמה, ברייקי מועבר בדרך כלל חום, המטופל מרגיש חום, לפעמים מקצוצים, צמרמורות קלות לפעמים, כל אחד מגיב בצורה אחרת. אני יכולה למנות כל מיני דברים שאנשים חשים, אבל זה בערך מה שקורה. לאיזה בעיות זה אמור לעזור? להכל. להכל? להכל. בוא נאמר שכשאנחנו מגיעים... זה אגב היה מאוד נעים. אני שמחה. השאלה אולי גם... היא תשמה לי עכשיו את היד שלי בשתי כפות ידיים, אולי גם זה היה לי נעים והיה עוזר. יכול להיות. כמו שציינתי, מטפל הרייקי בעצם מקוונן בצורה קצת יותר ממוקדת, מה שכל אחד בעצם מאיתנו יכול לעשות. אז מה שתלמיד לרייקי לומד זה בעצם איך לממש את האנרגיה שנמצאת פה, ומקבל איזשהו כיוונון, איזשהו פתיחה, איזשהו צוהר לשימוש באנרגיה הזאת. אבל כל אחד נולד עם האנרגיה הזאת ויכול להשתמש בה, וזה מאוד מאוד בולט בילדים. מה ההבדל בין הילינג לרייקי? כי גם הילינג זה שיטה אנרגטית. נכון. הילינג יותר מטפל במיטב ידיעתי, וחוויתי כמה טיפולים, יותר מטפל באנרגיה מסביב, ללא מגע. וברייקי יש את ההיבט של המגע, והחום שמגיע דרך המגע ולאו דווקא מסביב. יש אנשים שפחות אוהבים מגע והילינג ואוהבים אנרגיה, אבל הילינג יותר מתאים להם. גם ברייקי אפשר לטפל ללא מגע, אבל הנקודה המאוד חזקה ברייקי זה המגע. איך את מחליטה איפה לשים את הידיים? קודם כל, הטיפול, כמו שהוא מתבצע, הוא מטופל עובר טיפול לאורך כל הגוף. אם מטופל מציין איזושהי בעיה ספציפית, כאב ראש, בטן, דברים זה, אז אני ממקדת יותר את העבודה באזור המתבקש. אבל האינטואיציה באמת מכוונת לאורך הטיפול, והטיפול מאוד זורם אינטואיטיבית. אפשר בכל גיל להגיע לטיפול רייקי? כן. ובכל מצב בריאותי, או שיש מצבים בריאותיים שאת אומרת, עם זה אני לא מתעסקת? בכל מצב בריאותי, ואני גם אחדד ואומר לגבי נשים בהיריון, שההיריון הוא תהליך מאוד מתמשך ומאוד ארוך, שחווים בו הרבה חוויות לאורך הדרך, וגם הלידה היא בפני עצמה. טראומה לאמא לפעמים וגם לתינוק. זו חוויה מאוד מאוד קשה, שהרייקי מאוד מאוד יכול להקל עליה. אז לאורך כל תקופת ההיריון. אנשים מבוגרים, אני אומרת שוב, מסקנים ועד טף יכולים לחוות את הטיפול בכל מצב. זה יכול להרגיע, הרגיעה והשלווה עוזרת לגוף לטפל בעצמו. עכשיו, אני יודעת שיש כזה דבר רייקי 1, רייקי 2, רייקי 3. יש מספר שלבים של לתלמיד להתפתח ברייקי. רייקי 1 בעצם זה השלב הראשון שמאפשר לכל אחד מאיתנו להשתמש בכלי הזה ביום-יום, בחיים הפרטיים שלנו, בבית. לכן אני ממליצה להורים שמבינינו ללמוד את זה ולהשתמש בזה בבית, לתא המשפחתי ולילדים. אני יכולה ללמוד רייקי בשביל לטפל בילדים שלנו. ואני לא אעשה נזק?
נכון. אוקיי. נכון. את רק תעשי רק טוב. רק תרגיעי אותו, תעזרי לו לישון יותר טוב, תעזרי לו להתמקד בלימודים בצורה יותר טובה, בכל ההיבטים האלה. רייקי 2 כבר מאפשר לבן אדם להתקדם ולהפוך להיות מטפל מן השורה ולטפל בגורמים חיצוניים, להפוך להיות מטפל. רייקי 3 זה כבר המאסטר, זה התפתחות אישית של מטפל. כל מטפל, אם הוא רוצה להגיע לדרגה גבוהה בטיפול שלו, כדאי לו להמשיך לרייקי מאסטר. ולאחר מכן, אם רוצים להיות מורים וללמד את זה הלאה, אז רייקי מורה זה שלב 4. והרבה שיטות מתחום הרפואה המשלימה יש גם אלמנטים מבחוניים. אתם מאבחנים בעיות? אני לא אקרא לזה אבחון. אני באופן אישי לא מאבחנת בעיות בריאותיות. אני אומרת מה שאני מרגישה ומפנה את המטופל לבדוק את הנושא. אבל אני לא באה ואומרת, אוקיי, יש לך בעיה כזאת וכזאת בבטן, בעיית עיכול כזאת וכזאת. אבל אני כן מפנה על פי התחושות והאינטואיציה. כמה זמן אורך טיפול? כשעה, שעה וחצי. ואני יכולה לבוא באופן חד פעמי או שצריך איזושהי סדרת טיפולים? כל סוג של טיפול מומלץ לעשות סדרה של טיפולים, לא רק רייקי, וכנ"ל גם לגבי רייקי. את יכולה לבוא לטיפול אחד ואת תהני מאוד מטיפול אחד, אבל אם את רוצה לטפל באיזושהי משהו מהותי, צריך לעשות סדרה. אני צריכה כוחות אנרגטיים כדי ללמוד רייקי? לא. זה בטוח שאלה ששואלים אותך הרבה. בטוח. כי אין לי, אני לא מרגישה שאני מעבירה זרמים. את לא צריכה להיות, נקרא לזה במרכאות קוסמת. את לא צריכה להיוולד עם תכונות עילאיות כדי לטפל ברייקי. הכל קיים בך. רק הרצון שלך לעשות את זה. אז כל אחד יכול ללמוד רייקי. כל אחד יכול ללמוד. ואני לא יכולה להזיק, וזה הכי חשוב. ובכל זאת אני רוצה לסיים עם הבעיות שאת יודעת שאתם עוזרים. כלומר... תראי, זה מתחלק לרובד הפיזי, לרובד הרגשי והרוחני. אז אני אתייחס קצת לרובד הפיזי, אז כמו שאמרת, שרירים דפוסים, התחלת בזה. החום בעצם עוזר, וזה ידוע, לשריר לשחרר את עצמו. זה החומצת חלב שמצטברת בשריר מתפזרת, ובצורה הזאת אנחנו מקלים על כאב השריר, כאבי ראש, מיגרנות, בעיות עיכול, דלקות בשתן, דלקות בנרתיק שאנחנו חוות אנשים. ועוד בעיות פיזיות כאלה וכאלה, רגשיות, פחדים, תסכולים, חרדות. רגשיות זה הכל. אני חושבת אם מישהו היה משכיב אותי על הגב ונוגע בי במשך שעה, רק שם על הידיים, כבר הייתי יותר רגועה. נכון, שם הכל מתחיל. הכל מתחיל מבפנים, ואז מתבטא בפיזי. תודה רבה לך. אפשר עוד? כן. זה צומי. אני רוצה. זה נורא נעים. באמת, אבל באמת...